אבל בקורונה לאמירה הזאת גם יש צד שני ואכזרי. כל המדביק נפש אחת כאילו הדביק עולם ומלואו. לא כאילו, הדביק ממש עולם ומלואו. אני רוצה שתדעו את הנתונים. בפעם האחרונה שדיברתי אתכם זה היה ביום חמישי, לפני חמישה ימים בלבד. מספר החולים באיטליה אז היה 41,000, מספר המתים 3,400. היום יש באיטליה כמעט 71,000 חולים ויותר מ-7,000 מתים. מספר החולים בספרד ביום חמישי היה 18,000, מספר המתים 831. היום, אחרי חמישה ימים בלבד, יש בספרד 47,000 חולים ו-3,400 מתים. זינוק עצום במספר המתים. מסיבות אלה, מדינות רבות בעולם, כמו בריטניה או מדינות בארצות הברית, כמו קליפורניה וניו יורק, החליטו על החמרה דרמטית במגבלות שהם מטילים על תושביהן. הצעדים שאנחנו עשינו כאן בישראל נעשים היום בכל העולם, אבל אין בהם די, כי מספר החולים מכפיל את עצמו כל שלושה ימים. בעוד שבועיים אנחנו עלולים למצוא את עצמנו עם אלפי חולים שרבים מהם יהיו בסכנת מוות. לכן אני כבר אומר לכם, אם לא נראה שיפור מיידי במגמה, לא יהיה מנוס מלהטיל הסגר מלא, למעט צרכים חיוניים כמו מזון ותרופות. זה עניין של יממות ספורות, ואנחנו עושים את כל ההכנות לכך, הלוגיסטיות והמשפטיות. בינתיים פרסמנו תקנות לשעת חירום לימים הקרובים. הן מצמצמות עוד יותר את ההימצאות במרחב הציבורי. אני יודע שיש שם המון פרדוקסים ואפשר להגיד כל מיני דברים, זה לא משנה. הכוונה, קודם כל תקראו אותם ותישארו בבתים, זה הדבר העיקרי. אני אומר את זה בצורה הברורה ביותר. חייבים להישאר בבית. נשארים בבתים, נשארים בחיים. כי הסכנה אורבת לכל אחד. היא לא מבדילה בין גלוי ראש לחובש כיפה, או בין חובש כיפה לחובש כפייה. כולם חייבים לציית. אין הנחות. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. מה שנדרש מכל אחד ואחת מכם, מעבר לציות להנחיות הרשמיות, מה שנדרש מעל הכל, הוא משמעת עצמית קפדנית. אם לא תתגייסו לשמור על עצמכם ועל המשפחות שלכם, יהיה כאן אסון. אין לי דרך אחרת לתאר זאת. פשוט אל תצאו מהבתים. וגם בתוך הבתים, הקפידו על ההנחיות, שיתפו ידיים, עברירו את הדירה, שמרו על מרחק ביטחון. אלה לא זוטות, אלה דיני נפשות. אני יודע שעם ילדים קטנים קשה מאוד להישאר בבית, אבל אין ברירה. לשם כך החלטתי לקיים את תוכנית הלמידה מרחוק, ואני מבקש להודות למורות ולמורים, אני מבקש להודות לארגוני המורים, ואני מבקש להודות למשרד החינוך. אני רוצה לספר לכם על כמה דברים חשובים נוספים שאנחנו עושים. אנחנו משקיעים מאמצים כבירים בהצטיידות. בעולם יש תחרות עזה, הייתי אומר אפילו פרועה ואכזרית, על השגת ציוד רפואי, סרבלי מגן, מטושים, מכונות הנשמה. הקמנו חמ"ל לאומי בראשות ראש המוסד, יחד עם מלכ"ן משרד הביטחון ומשרד הבריאות, שמקדם את הרכש הרפואי בחו"ל וגם מקדם את הייצור העצמי בארץ לציוד הדרוש. הגדלנו את מספר הבדיקות לגילוי הקורונה בצורה דרמטית. היום ביצענו יותר מ-5,000 בדיקות, ואני רוצה שתדעו שפר נפש זה כמעט כפליים מגרמניה ומדרום קוריאה, ועוד נגדיל את זה הלאה. ביממה הקרובה אנחנו נפרסם תוכנית כלכלית, סיוע כלכלית נרחבת, שתעזור ביד רחבה לבעלי העסקים, לעצמאים, לשכירים, למובטלים.
אני רואה ושומע את המצוקה. אני שומע את המצוקה שלכם למקומות עבודה, לפרנסה, לקיום העסק. זה חודר לליבי. אנחנו נעזור לכם, אנחנו נדאג לכם. יש לנו כלכלה חזקה, יש לנו משאבים, משאבים גדולים אפילו, ואנחנו נעזור לכם, נעזור אחד לשני כדי לעבור את המשבר. אני לא יכול להגיד לכם הערב, אף אחד לא יכול להגיד לכם, מתי בדיוק יסתיים משבר הקורונה. אבל אנחנו כבר מתחילים לחשוב על היום שאחרי, ולכן לשם כך הקמנו צוות לתכנון היציאה מהמשבר, שכולל את מיטב המוחות בארץ, לדעתי מן הטובים שבמוחות בעולם. ברגע שנצא מן האירוע, אנחנו נשקם את הכלכלה שלנו במהירות, ובעזרת השם, נחזור לחיים רגילים. אלה ימים של הכרת תודה, ואני רוצה להביע תודה מעומק ליבנו לרופאים ולרופאות, לאחים ולאחיות, לחופשים ולחופשות, לרוקחים ולרוקחות, לשוטרים ולשוטרות, הצוותים הרפואיים ברחבי הארץ, יחד עם אנשי הביטחון, עושים עבודת קודש. כולנו מצדיעים לכם. אזרחי ישראל, הקורונה מצטרפת למגפות הקטלניות שפגעו באנושות, המוות השחור, החולרה, השפעת הספרדית של תחילת המאה הקודמת. כשהמגפות הללו התחוללו במאות האחרונות, לא הייתה לנו מדינה. אבל היום יש לנו מדינה, וזה נותן לנו אפשרויות גדולות לאין שיעור לשלוט על גורלנו. ישראלים בכל העולם, יהודים ולא יהודים, מבקשים להגיע כעת הביתה. הם מבינים עד כמה המדינה היא מחסה בעת שרה. ואני רוצה להודות לכל חברות התעופה ולצוותים, לצוותי האוויר, שמתגייסים למשימה הקדושה הזו. כולנו יחד, אזרחי ישראל, כותבים פרק חדש בהיסטוריה של ישראל. והדורות הבאים יסתכלו עלינו כדי ללמוד איך לנהוג ברגע מבחן. זה מחייב את כולנו לאחריות אישית, זה מחייב את כולנו לאחריות לאומית. אני יודע שיש תסיסה גדולה בכל חלקי העם, בשני חלקי העם. אני אומר בצורה הברורה ביותר, צריך לשים את זה בצד. אנחנו עם אחד, אנחנו מדינה אחת, וצו השעה הוא אחדות. אני חוזר וקורא להקים מיד ממשלת חירום לאומית לטיפול במשבר. חודש ניסן שמתחיל הלילה, חודש האביב ויציאת מצרים, מזכיר לנו שעמנו עמד בסערות עזות. זה נותן כוח, זה נותן תקווה. עברנו את פרעה, ולמרות שהקרב יהיה קשה ועיקש, נעבור גם את הקורונה. בעזרת השם ובעזרתכם, אזרחי ישראל. תודה רבה לכם. ערב טוב. השאלה המנקלת בלב כולנו בימים אלה היא מתי ואיך זה ייגמר? מתי נוכל לחזור לשגרה יציבה? הקצב המהיר של ההתרחשויות, אי הוודאות לגבי התמשכות המגפה והשלכותיה, מכבידים מאוד ומייצרים ציפייה מובנת לבהירות וליציבות. לצערי, קשה לספק תשובה חדה ומבוססת לשאלה הזו, ועלינו להניח שזה לא הולך להיות קצר. אבל, וזהו אבל מאוד משמעותי, זה תלוי בנו. לא רק, אבל גם. זה תלוי בצעדים שנעשה ובמחויבות שנגלה כל אחת ואחד מאיתנו למאמץ המשותף להאט את התפשטות המגפה. מצד המדינה, בהנחיית ראש הממשלה ובמעורבותו האישית, כל המערכות רתומות למאמץ הזה. אנשי מדע וטכנולוגיה, מומחים בעלי שם מישראל ומהעולם, ראשי מדינות וארגונים, אבל זה לא מספיק. שיתוף הפעולה מצדכם הוא חיוני. הוא תנאי להשתלטות על המגפה. הצעדים שאנו נוקטים
מכוונים להשיג מטרה מיידית ברורה, לעצור את ההדבקות בתוכנו, לצמצם ככל הניתן את המצבים שבהם הן מתאפשרות. אם נעצור את ההתפשטות, נאתר במהירות ונטפל במי שכבר נדבק, נחזור לשלוט במצב. האטת קצב התחלואה ועיכוב שיא המגפה, מה שמוגדר בקצרה כהשטחת העקומה, יחד עם המהלכים הנוספים שאנו מבצעים, יאפשרו למערכת הבריאות בכל רגע נתון לטפל בהיקף החולים הצפוי, באופן שישחרר את המשק מהאילוצים שנכפו עליו בגלל המצב. קיימנו דיונים רבים ומעמיקים ברשות ראש הממשלה, בהם ניתחנו את תמונת המצב. טובי המומחים הציגו מודלים ותרחישים אפשריים ושטחו בפנינו את המלצותיהם. צריך לומר, במערכה הזו שאנו בעיצומה, לא רק שקשה לחזות את העתיד, תמונת ההווה אינה ידועה. את הציון על ההתנהגות שלנו היום נקבל רק בעוד שבועיים. אם צדקנו, מה טוב, אך אם טעינו, נדע זאת באיחור. מחיר הטעות עלול להיות בלתי נסבל. גם להשתהות יש מחירים. הממשלה וראש הממשלה נדרשו להחלטות קשות בקצב מהיר, קיבלו וימשיכו לקבל אותן. לפנינו עוד החלטות ונצטרך לנווט במשבר הזה עד לסיומו. רשויות המדינה נערכות לאכוף את ההנחיות, אבל אנו רוצים לראות את הציבור מקפיד בכך לא בגלל האכיפה, אלא מתוך הבנה שזה הדבר הנכון והחיוני לעת הזו. זוהי שעת מבחן, אבל היא יכולה להיות גם שעתנו היפה. כולנו ביחד, במשמעת ובאחווה, נעשה ובעזרת השם נצליח. תודה רבה.